בשר. אנחנו נמצאים בדף 266. המחשף. זהו, הוא גומר את כל הרשימה הארוכה של הדברים שהתורה הזכירה שאסור לעשות אותם. דיברנו על דורש של המתים, דיברנו על בעל אוב, על ידוני, נכון? עכשיו אנחנו מגיעים לאחרון, המחשף. אני יודע שדיברנו על שאול והמחשף. כן. מסקנה, הוא חתם? בטח. שאול חתם. ברור. בערך שהוא חתם. הוא חתם. גם היא חתם. כן, בטח. היא לא הייתה באונס? מה? היא לא הייתה באונס? היה מצד בקשת המלך, אתה אומר. כן. היא לא ידעה שזה מלך. זה לא היה כבר יבוא. יהודה אומר שכשהוא פנה אליה, היא לא ידעה שהוא המלך. הוא לא ידע. היא לא ידעה. אז אחר כך זה כבר... אתם יודעים איך היא גילתה שזה המלך? איך היא גילתה? היא גילתה שזה המלך בגלל שכל פעם שהיא הייתה מעלה מתים, הם היו עולים הפוך. ראש למטה, רגליים למעלה. ופתאום, כשהיא העלתה את שמואל בשביל שאול, הוא עלה ישר. אז היא אמרה, הופה, לא אדם רגיל. אולי שמואל לא אדם רגיל. מה? אולי יחבו את שמואל. אתה צודק, שניהם. אז היא הבינה שפה יש איזה עניין מיוחד. המחשף, אנחנו בהלכה תדבר. המחשף חייב סקילה. והוא שעשה מעשה כשפים. זאת אומרת, כדי להיות חייב, הוא כמובן צריך לעשות מעשה, כי אדם לא מתחייב עליו שאין בו מעשה. אבל עכשיו אנחנו עוברים למה שאנחנו יותר מכירים. מחשפים אמיתיים אנחנו לא כל כך פוגשים. יש כאלה שהם אולי לא מחשפים גלויים, הם מחשפים אבל לא גלויים. אני צוחק. אבל פה אנחנו יותר מכירים האוחז את העיניים. האנשים שהיום קוראים להם זה, קוראים להם האוחז את העיניים. מה זה נקרא האוחז את העיניים? משחקים בכאילו. והוא שיראה שעשה והוא לא עשה. כלומר, למה קוראים לו אוחז את העיניים? בגלל שהוא בדרך כלל פועל בצורה כזאת שהוא נותן לך להתבלבל במה שאתה רואה. הוא באמת לא עושה כישוף, אבל הוא עושה את זה כל כך מהר, והוא יודע איך להשתמש בכל מיני שיטות. כן, כידוע, העין קולטת במהירות מסוימת. נכון? אז במהירות מסוימת העין כבר לא קולטת את ההבדלים. אז היד יותר מהר מהעין. מה? היד... יכול להיות. יכול. מדהים. הוא בעיקר מסיר את הדעת. אבל בעיקר הוא משתמש בשיטות של עסך הדעת, זה נכון. זאת אומרת, הוא אומר, תסתכל מה שאני מדבר איתך. בינתיים הוא עושה טק, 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 ואומר, תסתכל. כולם מסתכלים שם, והוא פה, בינתיים מביא את השפה. מוכר לך עכשיו. כן, זה פטנט. אבל האוחז את העיניים, והוא שיראה שעשה, והוא לא עשה. לוקה מכת מרדות. מכת מרדות זה הכוונה די רבנן. למה? כי הוא נתן לחשוב, כן, שהוא עשה, והוא לא עשה. אני למשל חושב, היום יש דבר שהוא קעקוע, למשל זה אסור מן התורה, נכון? מה? קעקוע. קעקוע, אתה יודע מה זה קעקוע, כן? כן, בטח. זה איסור חמור מן התורה, קעקוע. אז יש היום דבר שהוא לא קעקוע. מה הכוונה הוא לא קעקוע? לא נשאר. זה לא צבע מתחת לעור, אלא מציירים לך על הגוף בכל מיני דברים. עם הזמן זה הולך. אז אני חושב שזה אסור. ראיתי שיש פוסק שאומר שזה מתיר. אני אומר שזה אסור. למה?
כי אתה לא יודע להבדיל, כי אתה חושב שהוא עושה קעקוע. מריטיים. אה? זה מריטיים. כן. אז העבירה הוא לא על מי שמסתכל, עבירה על הגוף, אז על הגוף אין עבירה. אבל יש עוד בעיה שזה נשאר זמן מה. זאת אומרת, אוחז את העיניים באותו רגע שהוא גמר את הדבר, אז אתה... אבל פה, בדבר הזה, הדבר נשאר, הוא נשאר קבוע על הגוף. אבל לא כתוב בתורה, בדיוק איך עושים את... בוודאי, לכן אני לא אומר שזה איסור מן התורה. אם אתה כותב על האור ולא מתחת למבט, בטח שכתוב. אנחנו יודעים שמדובר בדיו שמכניסים מתחת לאור. שזה אגב אי אפשר להוריד. אי אפשר להוריד. אם אתה רוצה להוריד, אתה צריך לסחוף את המקום. יש הרבה אנשים שחוזרים בתשובה, והם מתחרטים. הכרתי פעם בחורה כזאת, צעירה, והיא חזרה בתשובה, והיא הייתה חולה מזה, שהיא עשתה קעקוע. למה? אחד מן הדאגות הגדולה שלה הייתה שכמובן, בדיוק, הבנת טוב, שהיא רצה להתחתן, חזרה בתשובה, הייתה מאוד רצינית, היא אמרה, איזה בחור התחתן איתי? בחור דתי כמובן, היא לא, היא רצה להתחתן עם בחור דתי, בחור שלומד וכו', אבל איזה בחור התחתן איתי? אז באמת עזרנו לה, היא הלכה לרופא פלסטיק, שעשה לה הרבה, זה, עבודה, זה נורא והיום, קשה ביותר. אבל למה נתתי את זה כדוגמה? אני אומר, אוחז עיניים זה כאילו. אז אומר הרמב״ם, נכון, זה לא איסור מן התורה, אבל לוקה מכת מרדות מפני שלב זה שנאמר במחשב, בכלל לא יימצא בך, לב שניתן להזרת מיתת בדינו. כלומר, אם יהיה מחשב, לא יימצא בך. ואם יהיה, הוא יהיה חייב מיתה. אבל אוחז עיניים, הוא לא בתוך האיסור. חייב מרדות. אה? אוחז עיניים חייב לא... כן. אז מה שיש היום שעושים בתיאטרון, זה אסור. זה בעיה. זה בעיה. לפי הרמב״ם, בעיה גדולה. יש כאלה ש... דקה, רק רגע, נסביר, שאל שאלה. לפי הרמב״ם, בעיה גדולה. איך אפשר להתגבר? קודם כל, יש כאלה שאומרים לא לעשות. יש כאלה שאומרים... אז הפטנט הוא שמי שעושה את זה, הוא יגיד. תדעו לכם, ילדים טובים, מה שאני עושה, כל אחד יכול ללמוד, זה כלום. זה שיטות. אז כשהוא עושה את זה, אז הוא אומר, כי למה החשש? שאנשים יגררו מתוך זה, יתחילו לחשוב. לא, זה להגיד שהם אומרים, לא, קודם כל הקהל היום, הקהל מבוגר, לא ילדים, יודע שזה לא... יודעים שזה פטנטים מרשימים. היום הקהל המבוגר יודע שזה לא מחשבה. זה לא עידן של מחשבים. ילדים זה משהו אחר. אני, כך אני חושב. כן, כן, אתה, אולי זה אני מבין שזה סדה יותר. בחנוכה רוצים להביא דבר כזה פה לילדים, למסיבת החנוכה של הילדים. ילדים כן. והדולה של השעשו הנשים משמים מחשבים. ליהודים ששמו את זה. זה אונס. שהשם יעניש אותם והם ישלמו על הדבר הנורא הזה שהם עשו, עוד ייתנו את הדין על הדבר הזה. אתה אומר, אתה מדבר על מי שגם לקחו אותו כמו זה ושמים את זה. תראה לאן הם הגיעו, לאן הם הגיעו, לאיזה מצב הגיעו, להקדיש זמן, תכנון, לתכנן את המספר, רק תחשבו כמה רוע, כמה יכולים להשקיע ברוע. תחשב, אתה צריך לעקוב אחרי המספר, נכון? לא תיתן לשניים אותו מספר, נכון? אתם מבינים איזה... כמה מחשבה של רוע היו משקיעים הרשעים הארורים האלה רק כדי שלאדם יהיה מספר על היד שלו. זה דבר שקשה להם. סליחה,
הרב אמר שהוא חושב שמי שעושה קעקוע זמני זה אסור. מה אם אני חושב על היד שלי, למשל, לזכור מה שהוא... אבל זה כוונתך לא לזה, ולמרות זה צריך להימנע. אני זוכר כשהיינו ילדים, איזה צעקות היינו מקבלים. הייתה מספר טלפון או זה, איזה צעקות היינו מקבלים. מה אתה קודם? מה אתה... לא יעזנו לעשות דבר כזה, היינו מקבלים. תוכחה קשה היינו מקבלים לזה, היו מודעים לזה. האדם זה לא בעל חי, אתה שם לו את ה... מה? כן, חכם אליהו. לגבי המספר על היד, חשבתי על זה וקראתי הרבה מאמרים על זה. עכשיו, מה עשו הממזרים האלה? הפשיטו את כל האנשים, זאת אומרת, היו ערומים. ומהרגע שהיו ערומים, היו דומים לבהמות. אומרים, לבהמה... אפשר לעשות את זה, גם הם בהמה לעשות אותו דבר. כל הפוסל במומו פוסל. הבנת מה שאני אומר? מי שיש לו מחשבות כאלה זה אומר שהוא שם. קצת דומה למה שלמדנו אתמול. מי שהוא מתעסק בדברים כאלה וחושב בצורה כזאת, זה סימן שאת זה הוא חי. הגרמנים, כל העם. אני יודע בדיוק על מה אתה מדבר. לצערנו הרב. השיטה שלהם. מה... כן, זה היה המדינה הכי מפותחת, כן, בעולם. הכי מפותחת. טוב, אז עכשיו הרמב״ם גומר את הפרק הזה בדברי מחשבה. לא הלכה, מחשבה. פתאום הרמב״ם פה לא יכול להתאפק, והוא גומר את הפרק הזה בעניינים, בוא תראו מה הוא אומר. ודברים האלו כולם, כלומר כל הדברים שאמרתי שאסור לעשות, בסדר? דברי שקר וכזב הן. עכשיו אני אומר לכם מראש שהרמב״ם הולך להגיד שאין שום דבר אמיתי בכל העניינים האלה, כלום. כלומר, הכל דמיונות. זה שיטתו של הרמב״ם. אנחנו נראה אחר כך שלא כולם מסכימים איתו. כלומר, תמיד הרמב״ם, כל מה שקורה בתורה הם אנשי מצרים ומדיין... אסטרולוגים, עניינים, מדברים עם המתים, מחשפים אמיתיים, אומר, הכל הבל וריק, כלום, אפס, אין בזה שום ממש, אני מדבר על אנשי המקצוע, לא על אוחז עיניים. שיטתו היא שהכל כלום. זאת שיטתו של הרמב״ם. עכשיו, שיטה הזאת היא מיוחדת. אני חייב לומר לכם שזאת שיטה מיוחדת של הרמב״ם. אנחנו אחר כך נראה, לא כולם מסכימים איתו, והם מביאים הוכחות. אז אני אצטרך לשאול את עצמנו, וכי הרמב״ם לא יודע מה שהחולקים עליו יאמרו, זאת שאלה גדולה, נצטרך לחשוב על זה ודבר על זה, אבל בואו נקרא קודם כל מה הוא אומר. אני אומר לכם את זה כהקדמה. דברים האלו, כולם דברי שקר וכזב הם, והם שיתו בהן עובדי עבודה זרה הקדמונים, לגויי הארצות, כדי שינהו אחריהם. מה זה ינהו? יגררו אחריהם. אז אני אסביר לכם מה הרמב״ם אומר לנו. הרמב״ם אומר לנו ככה, עובדי עבודה זרה, הכומרים, הם היו צריכים שאנשים יאמינו להם. שליטה. מה? שליטה. כן, בדיוק. יפה. כמו ששלום אומר, שליטה. עכשיו, איך אתה משיג שליטה? אתה משיג שליטה כשאתה מביא את האדם להאמין שהוא צריך אותך. יתרון, אתה צריך לגרות יתרון. אתה צריך לגרות יתרון, בדיוק. אם היית תגיד, שמע חביבי, תירגע, בסדר? אני לא צריך אותך, אני מסתדר לבד. אז זה כבר בעיה, כי האדם אין לו איך לשאול. לכן כל אלה שרוצים להשיג שליטה,
לפעמים הם גם גורמים למחסור מסוים בכוונה, כדי שמי שחסר יהיה תלוי בהם. הבנתם? זה פטנט, צריך ללמוד את הפטנט. בסדר? משתמשים בהרבה שיטות. השיטות האלה היום ידועות, כתובות, מפורסמות, כתובות בספרים, ואף אחד לא שם לב. אם אדם היה פותח את הספרים, הוא היה אומר, הוא לא מאמין. זה מה שכתוב בספרים. בטח, הוא למד את השיטה, מאיפה הוא למד את השיטה? מזה הוא למד את השיטה. למד. אתם מבינים, מלמדים אותם בכל מיני מקומות. למשל, כשאתה רוצה ללמוד מסחר ברמה גבוהה, אז מסבירים לך. אתה צריך ליצור, לא יודע אם, יודעים, פעם אחת, לא לפני כמה שנים, אני זוכר כמו עכשיו, התחילו להודיע על מוצר חדש שהולך להימחר, איזה משקה עם טעם מיוחד, באמת מיוחד, התחילו לפרסם אותו, שמו שלטים וכיסו את המסעיות בפרסומת הזאת. המוצר הזה לא היה קיים. איך היינו בלי זה עד עכשיו? כן, בדיוק. אתה עוד לא טעמת את טעם החיים וכו' וכו'. למה עשו את הדבר הזה? רצו לבדוק האם לשווק מוצר חדש. אז מה עשו? רצו לראות מה תהיה הענות. למשל, האם נכנסים אנשים לסופר ושואלים, תגידי, יש לכם את הזה? יש לכם? הגיע כבר? אין לכם? מה? מה אומרים שזה הדבר? אז אתם מבינים, הם מקבלים פידבק, ורק אז זה שיטה מאוד מתוחכמת. זאת אומרת, אני לא משקיע מראש. למה אני משקיע מראש וממילא אני לא אמכור? אני גורם לצורך, אני גורם את הצורך, ואני רואה מה תגובת הצרכנים, ואם אני רואה שיש התעניינות, אני אומר, וואו, וואו, שווה. קדימה, תשקיע, ואתה תקבל זה. זאת אומרת, בקיצור, זה העניין, להשיג שליטה. אז הם עשו, איך הם עשו שליטה? הם השיגו שליטה. אנשים הרי יש להם המון צרות, המון בעיות. ככה זה בעולם. מאז שנברא העולם, יש בעיות ויש צרות. אז מה עושים? צריך לבקש עזרה. ממישהו צריך לתת לך עזרה. הוא חולה, הוא פה, הוא שם, הוא לא יודע. ולא היו הרבה אנשי מקצוע. לא היו הרבה אנשי מקצוע. גם היום אגב. גם היום. תדעו לכם, כל מיני אנשים משתמשים בכל מיני זה, הופכים להיות מטפלים. עוד לפני שנולדו, הם כבר מטפלים. עוד לא נולדו, כבר מטפלים. במה אתה מטפל? מטפל, הוא מטפל, הוא איש מטפל. במה? אולי הוא טפיל, אבל מה זה מטפל? מי אמר שאתה מטפל? מי? תוכיח, יש לך תעודה? אתה מישהו יכול להמליץ עליך? זה כל הזמן יש לנו סיפורים כאלה. כל הזמן, כן. גם אצלנו יש דברים ככה, לא? שמה? שחברים שקוראים במזוזות ומשהו כזה. כן, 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 כן. אל תחשוב שהרמב״ם מתלהב מזה בכלל. אתה צודק, ולכן צריך ללמוד. אחר כך נראה למה הרמב״ם הרמב״ם הוא קיצוני. הוא אומר, כל זה אין כלום, כלום, כלום. ואין ראוי לישראל. תראו מה הוא כותב. הוא כותב דבר מדהים. ואין, זה מדהים המשפט הזה. אני כבר אומר לכם, זה משפט מדהים. צריך ללמוד אותו בעל פה. ואין ראוי לישראל. שהם חכמים מחוכמים להימשר באבלים אלו ולא להעלות על הלב שיש בהן תעלה. תעלה זה רפואה. זה רפואה. כלומר, מה הוא אומר הרמב״ם? תגידו לי, אתם עם ישראל, זה מתאים לרמה שלנו? אנחנו הרי חכמים מחוכמים. אנחנו חכמים בני חכמים. מתאים לכם ללכת לחפש שמה
בדברים האלו, בדיוק מה שאתה אמרת, מיכאל, שנאמר, כי לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל. כתוב, כמובן, בתגובה לסיפור של בלעם, ונאמר, כי הגויים האלה, אשר אתה יורש אותם, הכוונה, כמובן, לעמי כנען, אתה, ישראל, הולך לרבוש את הארץ, ואתה הולך לסלק את הגויים האלה מכאן. אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך. זאת אומרת, הרמב״ם אומר, אתה רואה שהתורה במפורש ידעת שיהיו אנשים שילכו אחרי הדברים האלה. אבל זה התרבות של עובדי עבודה זרה. הדבר הזה זה תרבות אלילית שאתה חייב להשיג שליטה. אם אתה לא תשיג שליטה, אז מה תעשה? ולכן כמובן כל הדתות האליליות, הכל הם יודעים להשתמש בדברים האלה. הם יודעים, חייב להיות. אם אתה לא תשתמש בדברים האלה, יגידו לך, מה אני עושה, ומה פה, ומה שם, ופשו. אתם בוודאי זוכים, פרו, דבר ראשון, פונה אל החרטומים. אל החרטומים, שיתנו לו פתרון לחלומות. אבל פה הייתה תקלה. מה הייתה תקלה? שכל מה שהם אמרו לו, הוא אמר, אבל זה לא מה שאני מרגיש. עכשיו יש להם בעיה. כי עוד מעט אם הם לא ייתנו את הפתרון, אז שמה בדרך כלל הבעיה, אם אתה לא נותן את הפתרון, חבל על הראש שלך. פתרון אחר. כן, יש פתרון אחר. אז עד שהבין את הבעיה, שר המשקים, הוא הבין את הבעיה, שעוד מעט הולך להיות קטסטרופה, הוא הולך להרוג את כל היועצים. כי ככה היו עושים, הורגים את הזה. אז פתאום הוא נזכר, הוא אומר, רק רגע, עצור, רק רגע, מה קרה? הוא אומר, אני מכיר מישהו. מי אתה מכיר? הוא אומר, אני מכיר אישהו שהייתי אותו בבית סוהר. ואז מה? במה הוא שונה מכולם? אתם מבינים? תבינו מה שקרה שם. שר המשקיר אומר לפרו, יש לי מישהו. הוא אומר, מה אתה מבלבל? הוא אומר, לא, הייתי איתו בבית סוהר. מה הוא שונה? הוא אומר, אבל כל מה שהוא אמר יתקיים. פרו פה כבר אומר, מה זה? כן, הוא נתן לנו את הפתרונות, גם שר האופים ושר המשקיעים, כל מה שהוא אמר יתקיים. אומר פרו, תביאו אותו, אני לא מכיר. תביאו אותו, מי זה? ואז מגיע יוסף, עברי. אז מה אומר לו פרו? אין חכם ונבון כמוך. אומר, מה פתאום? בלעדיי. זה לא אני. מי? השם. מה אמרת? השם. מי זה השם? על מה אתה מדבר? ואז יוסף מסביר לו. אומר, אני איש עברי. אנחנו מאמינים במי שברא את העולם. וקובע כל מה שיהיה בעולם. והוא הודיע לך מראש. למה? כי אתה מנהל את הממלכה הכי גדולה בעולם. אתה צריך להתכונן. עוד מעט יהיה רעב. ופרו מיד מבין שהוא דובר אמת. למה? כי הוא הרגיש שהפתרון שיוסף נותן לו, פה הוא נמצא. הרב, הציטוט הזה, מי לא, כי לא נחש ביעקב. מי אמר את זה, המשפט הזה? השם? השם אמר את זה. כן. השם אומר, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. אל תתעסקו בדברים, אני מזהיר אתכם. אתם תיכנסו לארץ, אתם תיפגשו עם הדברים האלה. אם אתה פוגש אנשים, עובדי עבודה זרה, אין בכלל ספק שאת זה אתה תמצא אצלם. אין בכלל ספק, זה לא תגיד, אולי זה עובדי עבודה זרה, בלי קוסמים ובלי... לא, אין דבר כזה. הם חייבים לתת פתרונות. חייבים לתת מענה.
אתם מבינים? אליהו הנביא שיחק איתם את המשחק בהר הכרמל. הוא שיחק איתם, אמר לעובדי הבעל, מה איתכם? אולי הוא ישן. אולי הוא ישן. הוא משחק איתם את המשחק. תצעקו יותר חזק. יותר חזק. לכן צריכים תמיד דברים קיצוניים. הם לא יכולים דברים פשוטים. צריכים דברים קיצוניים. כדי להשיג משהו, צריכים דברים קיצוניים. גם להקריב בני אדם. מה? להקריב גם בני אדם. בטח, להקריב בני אדם. מה לא עשו? אתה לא מאמינים מה לא עשו. זה הזוועות הכי גדולות והכי נוראיות, ובחלק מן העולם עדיין זה קיים. דברים הכי נוראים. וכן, אין ברירה, פשוט אין ברירה. אם אנחנו רוצים תשובה ומענה לבעיה שלנו, אין ברירה, חייבים לסמוך עליהם. אין מי שמוציא אותנו מזה. עד היום, שמעתי שאפילו מנהיגים פונים לאסטרולוגים, מנהיגים של מדינות ענקיות. למי הם פונים? לאסטרולוגים. אשתו של רגן. אשתו של מי? נשיא רגן. כן. אשתו הייתה פונה, ואומר לבעלה, מה יקרה? מה יקרה? ואתם? לא מה לעשות, מה יקרה? מה לעשות? מיטראן. היה לו מישהו קרוב. מי? מיטראן. היה לו מישהו. הנה, עוד אחד. עוד אחד. כל מה שהוא עושה הולך קצת כדי לקבל מה יהיה, מה יהיה. כן, היו לו כל מיני דברים שהוא היה צריך לפתור. ההיסטוריה של אלג'ריה. ידוע. שהצרפתים כבשו את אלג'ריה. כן. ב-180... 60. 1960? 1830. 1830. לא הצליחו לגמרי. עכשיו, מה הם עשו? הביאו אילוזיוניסט, דיזילוזיוניסט. ולא חפי כל מיני תכסיתים ככה, והערבים לא ידעו לקפשו אותם. הנה, זה מה שכותב פה. זה בדיוק מה שכותב פה. כל המאמין בדברים אלו וכיוצא בהן, או שימו לב, וכיוצא בהן. כלומר, הרמב״ם אומר, אני כבר אומר לך שיש עוד שיטות. אני בינתיים הזכרתי רק מה שהתורה אוסרת, אבל אני אומר לך שיש עוד שיטות. בכל העולם, כל פעם, יש שיטות אחרות. כל המאמין בדברים אלו וכיוצא בהן, הוא מחשב בליבו שאין אמת. כלומר, אפילו רק בתוך הלב הוא אומר, אולי זה אמת. ודברי חוכמה, אבל התורה אסרה אותם. שימו לב מה הוא אומר. זה אומר דבר מעניין ביותר. כל המאמין בדברים אלו וכיוצא בהן, הוא מחשב בליבו שאין אמת ודברי חוכמה. אבל התורה אסרה אותם, מה הכוונה? הוא אומר ככה, יש אנשים שאומרים, תראה, זה אמת, אז למה אתה לא הולך? התורה אסרה. למה אתה לא הולך לשאול את ההוא עם הקפה והאי עם הכוכבים? למה אתה לא הולך? הייתי הולך, אבל התורה אסרה. למה היית הולך? כי זה נכון, זה אמת. אז אומר הרמב״ם, אינו אלא מן השכלים ומחסרי הדעת. אתה, אדוני, מתבלבל לגמרי. ובכלל אנשים והקטנים שאין דעתן שלמה. כן? זאת אומרת, לא למדו בקיצור. לא מדבר כמובן על נשים שלמדו. שלמדו, בדרך שלא ילכו לדברים האלו. ילדים, למשל, עובדים עליהם. אבל בעלי החוכמה ותמימי הדעת ידעו בראיות ברורות שכל אלו הדברים שעשה תורה אינן דברי חוכמה. כלומר, אם זה דברי חוכמה, למשל התורה לא אוסרת רפואה. למה היא לא אוסרת רפואה? כי זה דברי חוכמה. היא לא אוסרת רפואה. זה דברי חוכמה, מה לעשות? זה הוכח, יש ניסיונות, רואים תוצאות, בודקים, מגיעים לתוצאות. אז... תתחפק. אה?
החולה, אומרים לו, תתחפק. הולך לרופא. כן, לא, אז מה שהוא אומר. אבל בעלי החוכמה ותמימי הדעת ידעו בראיות ברורות שכל אלו הדברים שאסרה תורה אינן דברי חוכמה, כי אם זה היה דברי חוכמה, התורה לא הייתה אוסרת. התורה לא אוסרת דברי חוכמה, היא לא אוסרת דברים שהם נכונים על פי המדע. אבל מה היא אוסרת? הוקוס פוקוס קוקוס, אלא תוהו ואבל שנמשכו בהן חסרי הדעת. כלומר, כידוע, בשביל התרבות האלילית, כמה שתהיה יותר טיפש, יותר טוב. אתם יודעים למשל שהכנסייה התנגדה למדע. אתם לא יודעים את זה. מה זאת אומרת? רצו לסחוף אותה. פורטון אל טור. מי שהיה... את גלילאוס. כן? אמרו, אין בעיה, אנחנו סוחפים אותך. מה זאת אומרת? כן? למה? למה הכנסייה התנגדה למדע? אם אתה מתחיל להבין ולדעת, אתה אומר, תגיד לי, אתה צוחק עליי? אם אתה מתחיל לשאול שאלות, אומר, זה שטויות. אתה לא בא לכומרים, כי הכומרים הם הכל יודעים, הכל יכולים, הכל עושים. נכון? אבל אם אתה מתחיל להבין, ואתה מתחיל לשאול שאלות, ואתה בוגדק, ואתה חוקר, יגידו, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אסור לך להתרחק, למה אתה ציפון? לא, אבל הארץ זה כדור. מה כדור? אתה חייב מיטה. אמרת שזה כדור? אתה חייב מיטה. כל עבודה אלילית מתנגדת לחוכמה. אם רוצים להשאיר את אנשים טיפשים, אז דבר ראשון, זה כי רוצים לנצל את זה. אחר כך לא הייתה ברירה, כי לאט לאט אנשים, איך זה מתחיל תמיד? אחד פתאום מוציא איזה ספר, והוא קורא בספר, והוא רואה שכל מה שמספרים לו זה הבל וריק, תוהו. אז הוא אומר, מה קרה לכם? מה זה הסיפורים האלה? מה אתם ממציאים לנו כל הזמן עניינים וסיפורים וסיפורים עניינים? מתחיל לספר את זה לכולם. אז ברור שבהתחלה תמיד התנגדו למדע, תמיד התנגדו למדע. התורה, ההפך. התורה לא רוצה, היא לא רוצה שאנשים יהיו ציפשיים. כשהרמב״ם טעה בדברים מדעיים, זה לא היה תורה. זה הוא לא אומר, תקבל מה שאתה אומר, או אתה פיקורס. הוא אומר, ככה נראה לי, והוא טעה בדברים. נכון. בגלל שלפי המחקר הרפואי שהיה בזמנו, שלום, זה מה שידעו. גם בקשר לעולם, הגול, לא הגול, הוא לא יודע עוד. יכול להיות, אבל אתה לא הפיקורס אם אתה לא מקבל את זה. יש הבדל גדול מאוד. תחקור אתה, אתה יודע מה? לא חייב להוציא את האנשים. בזמן ה... מהר"ל, קצת אחרי המהר"ל, התחילו כל מיני, הייתה החוכמה, המדע מאוד התפתח, ותלמידי המהר"ל היו בקשר עם גדולי המדענים, עם קפלר, הם היו בקשר איתם. מה, זה לא סותר, מה הבעיה? מה אתה תעשה, מה אתה תגיד? לא אגיד כלום, אני אגיד ש... אנחנו צריכים להבין יותר וללמוד יותר עד שנמצא את השלום בין החוכמה האלוקית לבין החוכמה האנושית. ואם בסוף נמצא שיש סתירה, אז נגיד יש סתירה. ואז בוא נבדוק איפה אנחנו לא מבינים. איפה אנחנו לא מבינים. אתה צריך להבין. שאל את עצמך, תחקור, תדע, אין לי בעיה. כל חכמנו ידעו מה... מדעים. כל חכמנו ידעו מדעים. רק שיהיה ברור, אני מדבר על החכמים הגדולים. הם ידעו מדעים. רש"י ידע. רמב״ם ידע. רמב״ן ידע. רבי יהודה לוי ידע. המהר"ל שלא לדבר. הגאון מווילנה היה פותר בעיות במתמטיקה שלא ידעו לפתור באוניברסיטה. מה? אז אומר הרמב״ם, בוא נפסיק עם הטיפשות.
זה הטענה. טענה של הרמב״ם, נפסיק עם הטיפשות. הדברים האלו אינם אלא תוהו ואבל שנמשכו בהן חסרי הדעת ונטשו כל דרכי האמת בגללן. ברור שכשאתה מעדיף דברים כאלה אזוטריים, דברים שלא מבינים, תשמע, עניינים, אם אתה נמשך אחרי הדברים האלה, בדרך כלל אגב, משתמשים בשיטות האלה להחתיא אנשים, ויש אנשים שלומדים לשלוט באחרים, ועושים את העבירות הכי חמורות, ומנצלים אותם, ואתה אומר, תגיד לי, כשאתה לא ראית שיש פה משהו קצת מוזר בסיפור הזה, לא, הוא אמר לי, כל החיים שלי, כל מה שהיה וכל מה שיהיה, ובגלגול הזה ובגלגול הבא, תירגע, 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 תבדוק. מה הוא רוצה לעשות עם הדברים האלה שהוא מדבר איתך? כסף, רוצה לנצל אותך, רוצה לשלוט עליך. מה הוא רוצה לעשות עם זה? אבל באופן פשוט, כל יום אנשים מסתכלים במזלות. מה יהיה המזל שלי היום, מה זה בעוד שבוע או חודש. זה ומפני זה אמרה תורה, כשהזהירה על כל אלו ההבלים, תאמים תהיה עם השם אלוקיך. כלומר, אתה יודע מה? עזוב את כל השיטות ותהיה עם השם אלוקיך. עכשיו, לפי הרמב"ן, הפסוק הזה זה מצוות עשה. תאמים תהיה? כן. תאמים תהיה עם השם אלוקיך, זה מצוות עשה. האדם חייב להיות תאמים עם השם. אומר רש"י על הפסוק הזה, תמיד תהיה השם אלוקיך, שלא תתעסק בלגלות את העתיד. אל תתעסק בזה. גם אם יבואו ויגידו לך האמת, אל תתעסק בלגלות את העתיד. זה לא הנושא. עכשיו אני אמרתי לכם מראש, שזה שיטת הרמב״ם. הרמב״ם כידוע היה מחנך, והוא ראה את התוצאות, והוא ראה את ההשלכות של כל אלה שהולכים בדרכים האלו, לכן הוא החליט הכל אבל אבלים. זה לא רק זה. הרמב״ם בעצמו היה במקומות שהשתמשו בדברים האלה. והוא ראה, הוא בדק והוא ראה והוא הגיע למסקנה, הוא כותב את זה במורה נבוכים, בסדר? שהוא ראה והגיע למסקנה ש... בדקתי וחקרתי והכל אבל אבלי. טוב, עכשיו בוא נראה מה כתוב למטה בפסקים בשיטות. ודברים האלו כולם דברי שקר וכזב הם. וכן כתב הרמב״ם בפירוש המשניות במסכת עבודה זרה. כלומר הרמב״ם גם בפירוש המשניות וגם פה במשנה תורה הולך באותה דרך. שכל ענייני גזירת הכוכבים, הכישוף, הלחשים וכדומה אינם אלא תרמית גדולה, רמאות ענקית ודברים בטלים וכוזבים. ופוסקים רבים חלקו על הרמב״ם, שכן מצאנו בהרבה מעשיות בתלמוד פעולות שנעשות על ידי כישוף, קמאות, שמות, לחשים, ראה רמב"ן על התורה, בסדר? הוא מביא לנו פה רשימה שלמה. טוב, אז אנחנו, איך הרמב"ן מסתדר עם הדברים האלו? זה שאלה גדולה, כי מביאים דוגמאות. שאול המלך. לדוגמה? יפה מאוד, הנה, אומר חכם אליהו, אבל שאול קיבל תשובה. הוא לא היה פוסק. לא, אבל הוא פנה לבעל התאוב. כן. אבל הרמב״ם אומר זה הכל שקר. והוא מקבל תשובה. אז איך אתה אומר שזה שקר? הבעיה. אני חושב שהוא לא קיבל תשובה, זה הוא קיבל בעצמו. זהו. אז הרמב״ם שיטתו היא כזאת. איך לתרץ את כל הדברים הוא אומר? הוא אומר יודעים לעבוד על הדמיון של האדם,
ובסוף האדם מדמה לעצמו שהוא קיבל את התשובה. הוא חיכה לתשובה הזאת. השיחה בתנך בין שמואל ושאול, זה בראש של שאול. זה מתוך המצוקה הגדולה, כאילו התפתח, או עוד דבר אחד, שלפעמים הוא זכר את רבו. הרי שאול, כידוע שמואל היה הרב של שאול, כן? הוא היה הרב שלו. אז הוא זכר את רבו, והוא לפעמים, אתה יודע מה שואלים תלמיד, אומרים, אם הרב שלך היום היה כאן, מה הוא היה אומר על המצב הזה? מה הוא היה, איזה דבר הוא... לא, זו שאלה שנכון לשאול אותה. ולגמרי. אתה היית אצלו 30-40 שנה, שמעת אותו יומם ולילה. במצב הזה, מה הוא היה עונה? מה הוא היה אומר? זה שאלו את יהושע אחרי מותו של משה. 3,000 שאלות הוא לא ידע לענות. יוסף גם... 3,000 שאלות ששאלו את יהושע, שאלו מה היה אומר משה רבנו, הוא אומר אני לא יודע. זה 3,000 שאלות זה הרבה. לא יודע, אני לא יודע. כן. האם יש לו השפעה של צנצורה על המילים עובד עבודה זרה הקדמונים? לא. פה ההוצאה הזאת היא בלי הצנזורה, חכם, החזירו את הזה. למה הוא כותב הקדמונים? כי הקדמונים זה היה מאוד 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 מצוי. היום יש עובדי עבודה זרה מתונים. יותר. אבל קסמים, הרב אמר שאולי הוא היה בתוך האווירה הזאת במצרים. לא, לא רק במצרים. גם כשהוא היה בצפון אפריקה. כן, כן, כל מקום שהוא היה. שם כל המוסלמים, היו שם מוסלמים שקועים בכל הדברים האלו. כן, זה לא קדמונים, זה בזמנו. לא, השיטות אולי. השיטות. הוא אומר שהשיטות, אני חושב שבזמן הרבם חלק מן השיטות כבר, הוא לא ראה ששוחטים אנשים, אני חושב. הוא לא ראה את זה. אבל כן הוא ראה דברים, זה... כל מיני דברים, כל מיני... היה לא זכר משום מה בצעירותי אולי, כשהיינו שם בצפון אפריקה, אולי כל מיני דברים זרים ומוזרים, אני חושב שאני זוכר. דברים שאצל המוסלמים. הם נשארו עם המון המון דברים. האסלאם לא הצליח למחוק את כל ה... טוב, בקיצור, אנחנו שומעים פה שיש דבר כזה. הרמב״ם הוא... מאוד איזה, היו מספרים לו היום שהיו באים אליו והוא היה עושה ככה וככה וככה, הוא היה זורק אותך מכל המדרגות. ואפשר להגיד שזה הדמיונות, זה עובד גם על ההמון, כן. גם על קבוצה של אנשים. ברור, ברור. היום משתמשים בכל השיטות האלה לעבוד על הדמיון של האנשים. תקשורת. מה, תקשורת כל הזמן עובדת על זה. היא אומרת לך כותרת ראשית, וכולם חושבים על זה כל היום, בסוף היום אומרים לך, התבררה, הידיעה התבררה כלא בדוקה. ככה, לא בדוקה. אתה אומר, זה לא משנה, כבר רציתי לך את השטיפת מוח. כן. כן, הרי חתומי מצחיים, הם עשו את המקלות הראשונות. הם עשו מה? המקלות הראשונות, חתומי מצחיים, עד הקדומים. אז אתה אומר, מה יגיד הרמב״ם על הדבר הזה? אז אני אגיד לך מה אני יכול, אני הקטן מאוד מול הרמב״ם, אני אגיד לך מה הרמב״ם יכול לענות על זה. אני יכול להגיד שהקדוש ברוך הוא עשה בכוונה כדי שיראו את ההבדל בין מה שמשה רבינו עושה לבינם. זה הוא יכול לענות ככה. אגיד, כן, כן, לפעמים הקדוש ברוך הוא בכוונה מכשיל כדי שאנשים יתבלבלו ואחר כך תופיע האמת. זה סטייה גדולה מהכלל שלו. הכלל שלו ברזל. ועכשיו, לפעמים זה לא ברזל. כל המילים החריפות שלו כאן, זה לא מתאים, אבל לפעמים זה מבלבל כל העם. מה? את מי? את מה שקרה שם? לא, אם הרמב״ם אומר, יש חוק ברזל. אחר כך הוא אומר, אבל במקרה של מצרים, הקדוש ברוך הוא ניסיון. וזה, מה זה? אולי גם ניסיון. זה שובר את החומה. כן, אני מבין, אני רק אומר מה הוא יכול לענות. אני, לכן אמרתי,
אני אנסה לתת תשובה. אז השאלה החזקה יותר מהתשובה אולי. מה? השאלה החזקה יותר מהתשובה. כן, אז זה גם מה שאומרים פה החולקים על הרמב״ם. יש להם לכאורה קושיות מדברים ש... שדברים שחכמים אומרים, אבל תראה, מצאנו דברים כאלה, איך אתה מתמודד עם זה? אז תשמע, יד הדמיון לא... אנחנו לא יודעים כמה. אדם לא הולך במדבר ופתאום הוא לא רואה נווה מדבר. הוא יישבע, הוא יישבע שהוא ראה נווה מדבר. הוא יישבע. אתה תגיד לו, הוא רץ ללכת לקחת מים מהבאר, שלא קיימת. הוא רץ. הדמיון של האדם זה משהו אפילו. יאללה, הדמיון, לוקח את האדם. החוקרים במשפט אומרים שלפעמים אפילו בן אדם מעיד, הוא לא מודע, מרוב שהוא כחיש למשל למעשה, בסוף הוא באמת חושב שהוא לא עשה כלום. וזה בכנות. שהוא כבר לא... זה כבר לא שקר. שהוא לא עשה. הוא משוכנע שהוא לא עשה. כן. טוב, אנחנו...